ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. הדברים שנאמר יהיו לעילוי נשמת הורי היקרים בחמי והרב חיים יעקבי בן חממה. הערב יהיה להצלחת כל המארגנים והתורמים לערב זה, להצלחת קהילות פז, לרפואת ציון טל בן רחל הנמצא במצב קריטי, רפואה שלמה, הצלחה במשפט לבנימין בן יוסף וסעידה, ורפואה שלמה שהסוכרת תעלה מגופו. כמו כן הערב יהיה לעילוי נשמת נעמי בת שמחה, ושנזכה לברר את האמת הערב. ובכן, הערב מחולק לכמה חלקים. בתחילה אני אקריא קטעים מתוך הספר הדור האחרון, אתן הסבר לקראת מה שנשמיע בהמשך, נראה מספר וידאוים שבהם אני מגיב פעם ראשונה למי שיצאו נגדי, נשמע מה דעתו של הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה על מה שעשו לי, ובסוף נשמיע לכם פרשה שמתגלגלת עתה שתסעיר את המדינה. ובכן רבותיי, בפרק החמישי הנקרא מנהיגי הדור האחרון, מסופר על הבעל שם טוב זכר צדיק קדוש לברכה, שהלך בדרך אל היער להתפלל מנחה, וראו כל התלמידים שהוא מכה את ראשו באילן, צועק ובוכה צעקות משונות ובחייה רבה, והם מה ראו כן תמהו ושאלו פה קדוש מה זה ועל מה זה, והשיב שצפה ברוח קודשו על הדורות שיהיו סמוכים למשיח, וראה שיהיו רבנים כהרבה לרוב והם יעקבו את הגאולה מלשלח האם מעל הבנים בכללות ופשוט, כי זה גורם פירוד לבבות ושנאת חינם, ואינו מלמד לשרים למשמעתו מידות טובות וישרות ודרכי עבודה, ובפרט חלילה לדבר שרה נגד איזה צדיק או גדול הדור או אפילו על שום בר ישראל המוחזק במצוות, והם מלמדים בהפך לעשות חוכה ויתלולה מכל מי שאינו נוסע ומחזיק מערב שלו, וזה גורם פירוד לבבות ושנאת חינם בעריכות הגלות. אז לכן אומר הבעל שם שהוא ראה את הדברים מראש. הרב הגדול רבי ירחמיאל מפרשיסחה אומר על הפסוק שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם, פרש קדוש אחד, דיני מי שנוסע לאיזה צדיק הוא צריך לתהות על קנקנו בשבע חקירות ובשבע בדיקות אם הוא צדיק אמת, ובפרט בעקבתה דמשיחה שכבר ניבא בעל שם טוב הקדוש בעת שהלך עם תלמידיו בדרך, והיו שם הרבה אילנות אשר היו ממולאים בעלין הרבה אשר לא יוכל לספר, בעיקר בעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו את ראשו באילנות, ושאלו לו תלמידיו למה הוא עושה כן,
השיב הקדוש, תדעו שבעקבתה דמשיחה יהיו אנשים שמכנים את עצמם בשם רבי ויהיו ויהיו מרמאים, דהיינו מרמים ומתאים את הבריות הרבה כמו אלו העלין. והסימן בזה הוא, אם אחר הבדיקה יתוודע לך שהוא נזהר משקר עד הקצה האחרון, אזי תדע שהוא צדיק. ואם תשמע ממנו איזה דיבור של שקר, אזי למען השם הרחק עצמך מעל גבולו, כי הוא מצד הסיטרה אחרה, וצא תמה תאמר לו, ואל תשמע אליו כלל, כי אין לו חלק באלוהי ישראל. ואף אם יראה לך אותות ומופתים, אל תובה לו. והנה האדם צריך להפיל תפילה ותחינה לפני השם יתברך, שלא יבלה את ימיו לריק חס ושלום אצל צדיק שאיננו מסיטרה דקדושה, ואזי השם יתברך מצילו מכל דבר רע. זה מה שאמר הכתוב, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים, אותן הרבנים שהם רשעים. כי כל מי שאינו נפרש משקר לגמרי הוא רשע רחמנא ליצלן. והשם יתברך ישמור את חסידיו שלא יבואו לרמאי כזה, רק שיזכו אל צדיק האמת. זה דברי הרב הקדוש רבי ירחימיאל מפרשיסחא, זכותו יגן עלינו אמן. הוא מובא בשם הבעל שם טוב, שקודם ביאת המשיח יהיו רבנים ואדמורים שיהיו רשעים גמורים, ועל התמימים שלא יקרחו אחריהם חס ושלום, התפלל דוד המלך עליו השלום, שומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם. וגם יתרבו בעולם שוטים ושקרנים שיסייעו להם הרבה מאוד. בספר ארץ החיים מביא דברים מהרב הקדוש רבי אורי מסטרסליק. פעם אחת הוא התפלל בשבת קודש לפני העמוד, כשהגיע לפסוק שומר נפשות חסידיו ומיד רשעים יצילם, אמר כמה פעמים בבכייה גדולה. אחר התפילה שאלו אותו התלמידים, מה הייתה כוונתו בבכייה שכפל את הפסוק רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו השם? ענה בפי קודשו, שראה בעיניים פקוחות שקודם ביאת הגואל יהיו מפורסמי הדור, יימצא בהם מפורסמים שיהיו רשעים גמורים, ועל זה בכה, שומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם. והרב הקדוש מסטרטן, זכר צדיק לברכה, אמר גם על הפסוק הזה, לפני ביאת המשיח יהיו רבנים רשעים גמורים רחמנא ליצלן, אבל הם החסידים בתמימותם סוברים שרבם עובד השם, לכן נוסעים אליו. לזאת התפלל דוד המלך עליו השלום, שומר נפשות חסידיו, שהשם ישמור את החסידים ומיד רשעים יצילם, שלא יקשלו חס ושלום ברבנים כאלה. היהודי הקדוש מביא בתפארת היהודי, אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל המחובר לטהור טהור. והקשה פעם אחת על הפסוק הזה, אם כן לקטה מידת הדין, הייתכן זה שיתדמה לצדיק אמיתי שהיה פרוש ומובדל מאבלי העולם הזה, ועבד כל ימיו לבורא יתברך במסירות נפש, ואחד רק יתחבר אליו יהיה נעשה טהור כמוהו? איך ייתכן שכל המחובר לטהור שעבד כל ימיו להיות טהור, ומי שיתחבר אליו נהיה טהור? איך ייתכן? השיב לו, כי להיות מחובר לטהור זו עבודה יותר גדולה מלהיות טהור בעצמו, כי הבלבול הוא כל כך גדול שאדם לא יודע למי להתחבר. כולם נראים לא שווים, כולם נראים אותו דבר, כולם מדברים תורה, איך הוא ידע למי להתחבר?
הטהור יודע שהוא טהור, אבל מי שרוצה להתחבר למי, זאת העבודה היותר גדולה. והדברים האלה הובאו בכמה ספרים משמו, ומתאימים הדברים האלה גם לאשר שמעתי מפי ידידי המנוח חסיד המופלג מורנו יצחק בר הכהן, ששמע בעצמו מפי הרב הגאון הקדוש הרב ליבוש אב בית דין קודש צוזמיר, תלמידו של היהודי הקדוש, ביום ראשון דראש השנה, וסיפר בשם ריבו היהודי הקדוש, כשיבוא משיח צדקנו ילכו לקראתו כל הצדיקים ומנהיגי ישראל עם אנשים החסידים ששאבו מימיהם והיו ביניהם מנהיגים כאלה, שמשיח צדקנו יאמר להם גש הלאה עם החסידים שלך, המשיח יגרש אותם מעליו, ואז יקרבו החסידים ויבכו מאוד ויאמרו משיח צדקנו מה חטאנו ואשמנו, הלא היה לנו אמונה שהוא צדיק אמת ומה תלונתך עלינו? ומשיח צדקנו ישיב להם, כל ימיו של איש מהצורך לבקש מהבורא יתברך שמו שיזכה להתקשר בצדיק אמת, והבורא יתברך שמו לא ימנע טוב להולכים בתמים, ואם היה רצונכם באמת להתקשר בצדיק אמת, היה מאיר השם לכם את האמת, ובוודאי לא היה רצונכם האמת באמת, כי מי שרוצה את האמת מברר את הדברים עד תום ולא נהנה לשמוע אותם ולהסיק מסקנות במהירות נגד התורה. ועוד מביא הרב הקדוש, שמעתי מעשה מהרב הקדוש היהודי זכר צדיק וברכה, שפעם אחת בלילה כשהוא היה עם הרב הקדוש רבי שמחה בונם זכר צדיק וברכה שהיה תלמידו, והיהודי הקדוש לא היה ישן, היה חושב וגונח מאוד, שאל אותו הרב שמחה בונם זכר צדיק וברכה, מדוע מעלת כבודו גונח? אמר לו היהודי הקדוש, אני חשבתי שאחר משה היו שופטים ולאחר השופטים נביאים, אחר כך אנשי כנסת הגדולה, אחר כך תנאים והמוראים ופוסקים, ואחר כך היו מוכיחים לשם שמיים, ואחר כך נתקלקלו שנתרבו מוכיחים שלא לשם שמיים, ואחר כך התחילו רבנים. על זה אני גונח, שאני רואה שגם זה התקלקל, ומה יעשו ישראל אז? זאת אומרת, את כל הדברים האלה ראו מראש, אבל יש בשורות קשות. כבר הזהירו ריבותינו הצדיקים והקדושים מדורות שלפנינו, שראו ברוח קודשם מה שיראה לנו מהניסיונות בעקבתה דמשיחה. ושמעתי מפי תלמיד חכם מפורסם ואיש מהימן, ששמע מאביו, ששמע מחותנו שהיה רגיל אצל הרב הקדוש מרוז'ין יותר מ-20 שנה, ושמע מפי קודשו דיבורים אלה, תדעו שכמו שירד האש מן השמיים לאליהו בהר הכרמל ולא ירד לנביאי הבעל, בעקבתה דמשיחה יהיה ההפך, ירד אש מן השמיים לנביאי הבעל, ויהיו הניסיונות גדולים ועצומים, קשים ומרים. ואני עומד ומזהיר לכם על זה למען תדעו להיות זהירים בדבר. כעין זה מקובל מהרב הקדוש מרופשיץ, זכותו יגן עלינו, ועוד צדיקים וקדושים שהגידו מראש גודל הניסיונות שיעמדו לנגדנו והזהירו על זה. השלמה לדברים, איך נדע להבחין? הנה ידוע שהאיש המאמן שממנו שמע רבנו את הדברים האלה הוא הרב הגאון הקדוש הישיש מורנו הרב יעקב טייטלבום עליו השלום. ושמעתי בשם הרב החשוב מורנו הרב שמואל בנימין שישה עליו השלום, ששמע מרבי יעקב הנזכר לעיל עוד דברים נוספים שהיה מקובל מהרב הקדוש מרוז'ין, זכותו יגן עלינו,
שהם השלמה לדבר הזה. תדעו שקודם ביאת המשיח, כמו שיהיו גדולים וצדיקים שיבררו את דרך האמת מתורתנו הקדושה, כן יהיו מנהיגי שקר שיבררו גם כן מתורן ועם כתובים ש"ס, בבלי וירושלמי, ההפך מדרך האמת, כדרך הרשעים, ותדעו לשמר מאוד מהם. שאלו אותו, אם כן, איך נוכל להכיר אותם? השיב שהמבחן יהיה בידכם. באים על אנשים יראים וכשרים, ימצאו תמיד חובה וירחקו אותם, ועל רשעים ימצאו תמיד זכות ויקרבו אותם, זה סימן שהם גם כן מהם, והרחק תרחיקו מאיתם. גם אלה הם הדברים שמובאים כאן. הרב הקדוש רבי שמואל מסלונים, זכותו יגן עלינו אמן, מביא, והנה איתה במדרש, בימים שלפני הגאולה האמיתית, כאשר יצטרכו להקים את בית המקדש, יתפלגו בני ישראל לשני צדדים. הכשרים באמת יחפצו באותו כהן גדול שהם יבחרו בו כמתאים לעטרה זו. ואילו הפורקים עול יאמרו שהם היהודים האמיתיים, והם הם שצריכים לבחור את הכהן הגדול לפי הבנתם. ויכריעו אז ביניהם כדרך הבחינה שהייתה בימי אליהו זכור לטוב. דהיינו יעשו ביניהם סימן, כל מי שיענו לו באש מן השמיים האמת איתו. והניסיון הגדול יהיה אז באופן זה, שהאש מן השמיים תרד לצדם של אלה שהתרחקו מן התורה, והם יצליחו במלחמתם. אבל זה יהיה הבירור האחרון, כי הכשרים באמת לא יתבטלו אפילו בפני המופת הזה. והעצה להחזיק מעמד במצב הנורא הזה לכל יהודי, שיהיה מקושר לצדיקים ויהודים כשרים המקושרים לתורה. כי התורה היא נצחית, ובכוח זה אפשר להחזיק מעמד בכל העיתים והמצבים. עוד הרב הקדוש אומר, הוא אומר בשם זקנו הרב מרופשיץ, דעו כי קודם ביאת המשיח יתרבה כל כך השקר בעולם, עד שהרב של העיר יישא יחדיו עם אישה נוכרית בעגלה אחת, ורבים מבני העיר יאמרו אחריו, אין קדוש כמוהו. הרב הקדוש, הרב מאוסטרה, אומר שבעקבתא דמשיחא תתפשט האפיקורסות אצל רבנים יותר מאשר פשוטי העם, ופשוטי העם יבזו את הרב שנכנסה בו אפיקורסות. בספר זיכרון יעקב יוסף כותב, שמעתי מאחד מידידיי שרב הספר הקדוש, רב יבה מאיש אלוקים קדוש, הרי מאוסטרה, זכר צדיק לברכה, פרש את המשנה בסוטה, בעקבתא דמשיחא חוצפה יסגה. קודם ביאת המשיח תתפשט אפיקורסות אפילו אצל רבנים, ופשוטי העם לא יזיק להם כל כך, כמו תולעת עש שאוכלת בגדים, מתפשטת דווקא בבגדים החשובים כמו של צמר ומשי, אבל לא של סק. כמו כן, קודם ביאת המשיח התפשט אצל הרבנים שאינם נשמרים מן האפיקורסים. ואיש הפשוט יבין שהרב הוא אפיקורוס ויבזה אותו. והרב יאמר לו, חצוף. והאיש הפשוט ישיב לו, אמת זה חוצפה ממני לבזות את הרב ואני חצוף. אבל אתה באמת אפיקורוס. זה פירוש המשנה. בעקבתא דמשיחא חוצפה יסגה, נשבח. שיהיו הרבה מחוצפים, שיבזו את הרב שנכנסה בו אפיקורסות. וזה נקרא חוצפה לשבח.
הרב הקדוש הרים מגור, זכותו יגן עלינו, אמר, אם יהיו מנהיגים לפני הגאולה שינטו מדרך השם יתברך לפי הפשט, לא לשמוע עליהם. בסוף ספר חידושי הרים על מסכת גיטין ולכות קידושין שנתפס בוורשה בשנת תפרש למד וב, כתב שם בהשמטות לפרשת שלח, זה לשונו הקדוש. כתוב בפרשת ציצית, לתקן חטא מרגלים ולא תטורו, פרש רשי, ליבה ועינה שני מרגלים. והיינו החטא שגם 10 נשיאים עיני העדה אמרו כן, והיה ראוי לבני ישראל לא לטור אחריהם. וזה ללמד לכללות ישראל, שהגם שיהיו נביאי שקר או מנהיגים כי רובעם משאר גדולים, ויראו שהם נוטים מדרך השם יתברך לפי הפשט, לא ישמעו להם כלל, ואפשר שיהיו עוד ניסיונות כאלה קודם הגאולה. והנה במדבר ראו כמה פעמים שנכשל כלל ישראל על ידי המנהיגים, כמו בחטא המרגלים שהיו נשיאי ישראל וגרמו מכשול גדול לישראל כמבואר בפסוקים. גם במתעוננים כתוב, ותבער בם אש השם ותאכל בקצה המחנה, ודרשו זיכרונם לברכה, כך הביא רשי זיכרונו לברכה, בקצינים שבהם ובגדולים שבהם. ושוב במחלוקתו של קורח, היו גם כן נשיאי עדה קריאי מועד אנשי שם שהיה להם שם בכל העולם, ועל ידם המשיך לשיטתו את כל העדה. אם כן, ראו כבר בניסיון העיד שהמנהיגים שבישראל הם גורמים כל המכשולות, וכמו שהיה גם כן בדורות האחרונים הללו. עוד מובא, עינינו רואות וחלות איך שקמו אנשים ריקים ולבשו אצטלה דרבנן, והם משתלטים בכוח השקר והפרסום על העם ונעשו מנהיגי הדור. אוי לו לאותו הדור שאלה הם מנהיגיו. אבל בעוונותינו הרבים, בימינו אלה קמו מנהיגים מטעים המעבירים את העם מדרך התורה, ואסור להתבטל נגדם ולהיכנע לפניהם. אמרו חכמים זיכרונם וברכה, כל פרצה שאינה מן הגדולים אינה פרצה. ואנו רואים עכשיו שאף על פי שהדור שפל כל כך, מכל מקום היה מציאות להציל הרבה מהמון העם ללכת בדרך התורה הקדושה, דרך האמת, אלא שבעוונות הרבים המנהיגים הלא טובים הם בעוכרנו. ועכשיו תשמעו את הפטנט של יצר הרע בזקנותו בדור הזה. הבעל דבר לעת זקנתו נתחכם ומפתה רק למנהיג להכשיל על ידו את יתר העם. וכך הוא תמיד, מי שעלול שהעולם ייכשלו על ידו, מתגבר עליו הבעל דבר יותר, לפי שהעולם עלולים להיכשל על ידו. והבעל דבר הוא השטן, יכול להרוויח על ידו הרבה בפעם אחת, כמו שהביא החתם סופר זיכרונו לברכה בתשובה בשם ריבו, שהמלך זקן וכסיל לעת זקנתו גמר בדעתו שדי לו בכיסא של 3 רגליים, מפתה רק 3 בני אדם: את השוחט להאכיל נבלות וטרפות. למי שלא יודע, אנחנו מספר חודשים עברנו כבר לאכול רק דגים, כי מצב השחיטה בארץ ובחוץ לארץ הוא על הפנים, וזה בכל הכשרויות כולל בדצים. והבאנו 3 שיעורים של הרב יצחק הכהן רבין, שהוא 50 שנה משמש בכשרות ברבנות הראשית, ניתח את הדברים, הסביר אותם, ואף נקב בשמות של מספר שוחטים וראשי בדצים וכו'. אז זה מה שצריך הבעל דבר: שוחט שיאכיל נבלות וטרפות, חזן
שלא תערב תפילתו ויתגאה בתפילתו, ממילא התפילה לא תעלה. וסופר להכשיל בתפילין ובמזוזות. אם תופס את שלושתם, יצר הרע, הוא מנצח את כל העם. שאם אין תפילין ואין כשרות ואין תפילה, לא צריך יותר ללכת אצל כל אחד באופן פרטי. כך מביא החתם סופר, שמספיק לו לבעל דבר בכיסא של שלוש רגליים. והיום אין צריך אפילו לזה, כיוון שהזקן הוא כבר זקן יותר, ורב לו מאוד ללכת אצל שלושה, ודי לו באחד שמפיץ על ידו מינות בעולם, שזה כולל כבר את הכל, ובזה מספיק לו. ואני אוסיף את הזמרים הפסולים, שמחתיים את הרבים, ואין בית שלא שומע. אם כן, הבעל דבר נמצא אצל כולם בבית. נבואת ישעיה על דורנו לסיום. כך הנביא ישעיה מקונן בישעיה א', שרייך סוררים בחברי גנבים, כולו אוהב שוחד. כל זה הפסוק הוא נבואה על דורנו, שבעוונותינו הרבים כולם אוהבי שוחד. וכמו שישנם הרבה פסוקים המדברים בדברים האלה, אם כן ראינו שהתקופה הזאת היא התקופה הכי קשה, הכי מבולבלת. רואים כמה מחלוקות יש בעם ישראל, רואים שהדברים לא קלים, אלה נגד אלה, אלה מבזים את אלה, אלה מקללים את אלה, רבנים יוצאים אחד נגד השני, עם סיבה, בלי סיבה, העיקר זה מפלגה. המפלגה היא למעלה מן הכל, מעל התורה, מעל לבתי דין, מעל לכל דבר שבעולם. זה סוג של עבודה זרה של ימינו, שכולם סוגדים לאנשים, וככה אנשים נמשכים ונגררים למחלוקות, למריבות, כמו שאתם רואים הערב. אנשים לא נותנים לאחרים לדבר. אתם מדברים, שותקים, שומעים את הכללות והגידופים שלכם בשקט. תשמעו גם אתם מה יש לצד השני להגיד. אתם לא רוצים לשמוע, אל תשמעו. מה הבעיה לא לשמוע? יש לכם כנסים שלכם, תעשו כנסים, למה לא? אבל לא, בכוח השררה, בכוח האימה, בכוח הרבנות, בכוח גדולי תורה, בכל מה שרק אפשר להגיד, מקללים, מתנהגים באלימות, נגד התורה, נגד כל דבר, אפילו דרך ארץ, תרבות, שום דבר. זה רק מראה עד כמה המצב הוא עגום. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, יהודים יקרים, כמה דברים. תראו, אני במשך שנתיים תמימות, מאז הבחירות האחרונות שכולם יודעים פחות או יותר מה עברתי, לא כולם יודעים, אבל פחות או יותר, המתנתי שנתיים תמימות, בחנתי את כל האירועים, אבל שום דבר לא השתנה. אם חשבתי, חשבתם, שזה היה רק בזמן הבחירות, בגלל שהייתה סכנה שאני עלול לגרוף מספר מנדטים, וזה יהיה על חשבון מישהו אחר, אם חשבנו כך, טעינו. שום דבר לא השתנה, כי בש"ס קיבלו החלטה על ידי ראשיה לחסל אותי אסטרטגית בכל המובנים, בכל המובנים ובכל הזמנים. זה לא היה נכון לאז, זה היה הזדמנות בלתי חוזרת, שמיני אז ועד עולם, ככה זה ימשיך, כך יחנכו את הילדים, התלמידים, את האברכים, את התלמידות, וככה יגידו להם השכם בערב שצריך להתרחק מן האיש הזה. טוב, שתקתי. באותה תקופה, אם הייתי מוציא את מה שיש לי, לא היה נשאר שריד ופליט לש"ס. הייתי גורם נזק גדול מאוד ועלבון צורב לרב עובדיה יוסף, כי מה שאני חשפתי רק בתקופה האחרונה, קצת מן הקצת, לא דברים רציניים במיוחד, אבל מספיקים די ויותר
להוכיח שצדקתי בכל מה שעשיתי, פעלתי ואמרתי, אז הייתי ממש מצער אותו, ולא רציתי לצער אותו, כי אני באמת אוהב אותו יותר מהם. הם דקרו את ריבם. הם דקרו את ריבם, הביאו לו שמועות של שקר, שאני רוצה להחליף אותו, שאני חושב שאני פוסק יותר גדול ממנו, שאני רוצה לבטל את המפלגה שלו, ועוד כהנה וכהנה דברים. לשבת, לשבת. לשבת. הייתי חייב לעלות. בבל רבל יצא. הוא בבל. עובד שלך בבל יצא. טוב, טוב, טוב. סדר, סדר, דו. טעות, טעות. טעות. טעות טעות, סליחה. זה ברור שלפני הגאולה יהיה הרבה מתח. אז אמרנו לצערנו הרב, מי שראה כמה הדיסקים שמופיעים ברשת, ראה כמה אהבה הייתה לרב עובדיה יוסף זיכרונו לחיי העולם הבא, כשהיינו יושבים בל"ג בעומר ובסוכות אצל הרב שטרית, וערב שלם היינו מתמוגגים מדברי תורה, שירה, קיבלנו צ'פחות בלי סוף, נשיקה אפילו קיבלנו במצח. אמר לי, אני אוהב אותך. אמר, אתה בורא נפשות רבות, ברוך מחיי המתים. אהבה אמיתית שאמר לה הרבה הרבה יהודים. יש לי מכתב מהרב יצחק יוסף ששלח לי, שבכל פעם הרב שואל אותו לשלומי ומבקש למסור לי דרישת שלום במכתב כתב ידו על אחד הספרים ששלח לי. אבל הדברים האלה לא יעזרו כרגע, הזמן עבר. אבל אני, בשונה ממשפחתו, בני ביתו מסובבים אותו, לא פגעתי בו למרות ששפכו את דמי ושמו בפיו דברים שלא רצה לאומרם. גם לא דברים קשים במיוחד, אבל רואים שהוא מאולץ. בדרשות האחרונות בימי החמישי הבאתי את הדברים להוכיח חלקם, יש עוד לפניי רבים שיבואו בהמשך. אבל יהודים יקרים, אתם יודעים מה זה להתאפק? שופכים לך את הדם. אלפי רבנים בכל רחבי הארץ אומרים לבטל הוראות קבע, אומרים לא להתחבר אליו, אומרים לא להיכנס במחיצתו, אומרים הוא ישו, אומרים דברים שלא נאמרו על שום צר וצורר, אפילו על המן במגילה לא אמרו ככה. אבל שנתיים המתנתי. מה זה שנתיים? בחייו לא דיברתי. לאחר פטירתו שנה שתקתי. נגמר הזמן, עברה השנה, המשכתי לשתוק. אבל אני רואה שעד היום אני הולך להרצאות, קוראים מודעות, מפריעים.
שולחים אס-אמסים, אומרים לאנשים שההרצאה בוטלה, וככה הולכים ממקום למקום. יש רבנים שהזכרתי את שמותם והבאתי הקלטות שהם אומרים לא ללכת להרצאות שלו בכל רחבי הארץ. זה נקרא עקירת היהדות, עקירת התורה, זה שנאת התורה. הרי מה אני אומר? אני לא מדבר בחירות, לא דיברתי בחירות בשנתיים, דיברתי דברי תורה. אני נותן למעלה מאלף דרשות בשנה, כל יום שתיים. כל יום שתיים מבית המדרש, ועוד בערב מדי פעם הולך ממקום למקום. והיום כל הרצאה זה לא 100, 200, 300, גם לא כמו היום קרוב לאלף, לא, זה 30 אלף מינימום שצופים. תסתכלו ביוטיוב כמה נכנסים. אז כל יום שני אצטדיונים, ולא דיברתי, אבל הגיעו הבחירות האלה ואני רואה שהם ממשיכים. ולא רק זה, אלא מה שאמרו לי לא לעשות, לא לעשות מפלגה, לא לעשות פירוד, לא לעשות פילוג, ככה אמרו לי, הסבירו לי החכמים בטוב טעם, בזלזול כמובן, והסבירו והסבירו והסבירו. אבל אני הלכתי על פי הרב שני ששאלתי אותו, הרב שטיינמן, האם ללכת ולעשות כנגד לפיד או לא? לא כנגד שס. הפוך, הסכמתי עם הרב בעדני שאני נותן מכתב ומתחייב שאני לא פונה לציבור של שס, לאברכים ובני הישיבות. הוא הבטיח שהוא ייכנס לרב עובדיה ולא נתנו לו להיכנס, ועמידו עוד תנאים, והוא המשיך לצאת נגדי למרות שהוא הבטיח, וזה מוקלט ומוסרט, ועוד לא הראיתי את זה, אבל זה יבוא בהמשך. את כל מה שיכולתי עשיתי, הלכתי על מצע חברתי בכוונה, חברתי כלכלי, שלא יבינו שאני בא במקום מישהו אחר. כמובן שהייתי עושה בשביל הדת, לא צריך לדבר על זה, זה מה שאני עושה כל חיי, אבל זה לא עזר. תבטל את המפלגה. למה הלכת לכנסת וכל אחד אמר טעם אחר? אחד אמר למה הוא אמר על שס כך, אחד אמר למה הוא פתח מפלגה, אחד אמר הוא זלזל ברב, אחד אמר הוא אמר כל מיני שמועות שאין להם שום בסיס. ועניתי באותה תקופה אחת לאחת בנימוס ודרך ארץ. אבל עכשיו ראיתי ששום דבר לא השתנה. השנאה נובעת מקנאה, הפכה להובי בלתחביב כנגדי, ובכל אתר ואתר, כפי ששמעתי בחשיפות בכל יום חמישי, ובדיסק אם הגיע על ידכם סיר למעלות לשס, ממש כמו דעש, אוהבים להרוג ולהרוג, ותולים מעשיהם בסיבות שונות ומשונות כנגד הקוראן. שמה בדעש אוהבים רק להרוג, מתאספים מכל העולם מטרה אחת, להרוג. לא משנה, סיבה נמצא אחר כך, קודם להרוג. אבל כאן במקרה שלי, בשונה לכל האחרים, יצאו נגדי כל הרבנים, כביכול בשם התורה, ולא כמו שרדפו את האחרים רק לזמן הבחירות והתפייסו עמהם. עם הרב עמר התפייסו, עם הרב אמסלם התפייסו, עם הרב ניסים זאב התפייסו, וכן הלאה. אבל אני לא. למה אני לא? קנאה ושנאה. לכן החלטתי לברר לכל את האמת. את מה שיכולתי לענות כבר אז בזמן הבחירות ולנצח בגדול. ומשום כבודו של מרן לא רציתי לצערו, למרות שבזוני לא ישבתי כמידתם. אך עתה שנתברר לכל שנאתם העיוורת, הזלזול והחרפה על איש ישראל,
ושהם חכמים בעיניהם בלבד ופועלים נגד התורה תדיר, לא רק נגדי אלא כנגד כל מי שעומד בפניהם או לפניהם, כפי שרואים במשך השנתיים האחרונות, לא נותרה לי ברירה אלא לחשוף מעט מרעותיהם ובהשתדלות גדולה לא להחזיר להם מנה אחת אפיים. על כן הרני מגיב ביחס של אחד למאה בהמשך הערב לדברי שניים מרבנים שהם ראשי מפלגות היום, בעדינות המתאפשרת, בתקווה שיבינו שמה שעשו לי לא יעשה לעולם שום בר ישראל, כדברי הרב מזוז שצריך לקרב כל יהודי. אבל אני מוסר מודעה רבה בעת הזאת, אם ימשיכו לא אשתוק, לא אחריש לאף אחד מהם יותר. לפני שאנחנו נביא את התגובות שלי, נשמע את דברי הרב הגאון הגדול יעקב יוסף זכר צדיק לברכה ואת דעתו דעת תורה. מה הוא אמר לי על רבני ש"ס וכל הנלווים להם ומה דינם? בבקשה. מדבר יעקב יוסף. ש...
שלום כבוד הרב, מה שלום כבודו? ברוך השם מצוין, נעים לשמוע את כולכם. רציתי לדווח לרב, אחד מחברי המטה של ש"ס דיבר איתי היום. הוא אמר לי שהם מתכוננים ללכת ולהחתים רבנים נגד הרב. זה התוכנית שלהם. אני שבקתי, שמעתי את הדיווח, אבל אני יודע איך הם מחתימים, אני מכיר שם את השיטות. ולכן, ברגע שאנחנו נראה את החתימות, עשרות או מאות, אנחנו צריכים לבדוק, א', אם זה נכון, אם זה מזויף, ב', לפי ההלכה, כל רב שאמור לחתום על דבר כזה, הוא חייב לשמוע מדאורייתא את שני הצדדים. נניח אם אני המדובר, צריך לשמוע גם אותי וגם את הצד השני. אם הוא לא דיבר עמכם, מי שחותם עובר על איסור דאורייתא, התורה מה שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. הגמרא מביאה את ההלכה הזו. גמרא, כל הפוסקים, אין בזה חולק, תראו את זה בסימן י"ז. חושן משפט סימן י"ז, שם כל הפוסקים זה, וכמו שאמרתי בדאורייתא. עכשיו מי שחתם, הוא לא דיבר עמכם, עבר על איסור דאורייתא. ולכן הייתי מאוד שיצאו חתימות כאלה, ואז נראה מי אלה גדולי התורה שהם מעיזים על מה שאמר התורה לעבור. לא, אני מעדכן אתכם מראש שתדעו שכך וכך הם מתכננים, ואני לא רואה את זה כקללה, אני רואה את זה כברכה. אני רואה את זה שמזה נוכל לגלות את הפרצוף האמיתי שלהם. כי אני בטוח שחלק מהם בכלל מזויפים, שאתם תשאלו את הרבנים, יש את החתימה שלך, חתמת? חלק מהם יגידו לך בכלל חתמתי. גם אלה שכן יחתמו, שאלו אותם. הרי אמרה התורה, שמוע בין אחיכם. נדבר שקר תרחק. הייתם חייבים על פי הדין מדאורייתא לשמוע את שני השקלים. ולכן כבודו יבדוק את כל הדברים האלה, כבודו יהיה מעודכן, ברגע שנראה את החתימות, ואז תוכלו איך להתגונן, ומזה, מההגנה הזו, תוכל גם לטפס מעלה-מעלה. יש מצב שכבוד הרב יצטרף אלינו? ברגע הזה לא. אני אסביר למה. כי מבחינה פיזית, הטיפולים האלה שאני עובר, אני מותש מאוד. הודות לתפילות שלכם אני מצליח לשרוד ולומר דברי ההלכה ברבים. חוץ מזה אני התנתקתי כמעט מכל העולם הזה. אני אפילו לחתונות לא הולך בגלל שאני מאוד חלש. ברגע שאני אצטרף איתכם באופן רשמי, אז הם ילחמו בי ואין לי את הכוחות מבחינה פיזית לעמוד. אני פשוט אתמוטד, אני אחרי כמה דקות אגיע לבית חולים. המצב שלי מבחינה פיזית אני מאוד חלש. אם אני מצליח לומר שיעורים, זה רק בזכות התפילות שלכם. ולכן אני בינתיים, כמו שאמרתי, אני מעדיף להישאר מה שנקרא כאילו בצד. הנה, היום קיבלתי מידע, הנה מיד אני העברתי את זה לכבודו, וכבודו יוכל לא רק להתגונן, אלא גם מההגנה הזו יהיה התקפה לחשוף את הפרצוף שלהם, איך הם עושים פסק דין שדה, כמו שאומרים, בלי לקיים את מה שאמרה התורה, שמוע בין אחיכם. אין בזה מחלוקת שיכולים לומר, אני חולק, אני כך, ספרדים, אשכנזים, שטויות. זה מוסכם וזה דאורייתא. ולכן כבודו ייקח את הספר, שולחן ערוך, חושן משפט חלק א', או טור, חושן חלק א', סימן י"ז, יבדוק את הדברים, וברגע שנראה את החתימות, אז יהיה לנו פרנסה טובה, בשביל כל החודש הזה. עכשיו כבוד הרב אני רוצה לשאול שאלה, אני אמרתי בציבור ככה, אומרים לי על פי התורה של ירוחה, מה אנחנו עושים? אמרתי שהכרת הטוב היא חיוב מן הדין יותר מעל פי אשר ירוחה. מאיפה אני למד? ממשה רבנו שהקדוש ברוך הוא אמר לו שילך בשליחות והוא סירב. אחרי שהוא סירב מספר פעמים עם טענות, השם לא טען על הטענות שלו כלום. הטענות היו מוצדקות, חוץ מ"ויהי חרף השם" במשה על מה שהוא לא האמין שאהרון הוא נקי בליבו. אחרי שסיכמו שהוא כן הולך לשליחות, הוא אמר לו, ריבונו של עולם, אני לא יכול ללכת לפני שאני נפטר,
מחמי. למה כל הפותח פתח לחברו נפשו חייב לו? והקדוש ברוך הוא לא מנעו ולא אומר לו אתה לא חוצפן, איך אתה לא הולך? במצרים מקבלים מכות, הנוקסים וכו', אתה צריך ללכת להציל את העם שלך. זה תשלח לו מכתב, תגיד לו משהו אחר כך, כרגע תלך. ונתן לו ללכת ליתרו. האם הטענה שלי נכונה שאפילו ריבונו של עולם מסכים שהכרת הטוב מחייבת? הכרת הטוב מחייבת ודאי, השאלה אם יותר, אני לא יודע, צריך להם. עוד דבר, יש מציאות שזה נקרא הלכה להצביע? לפי דעתי לא. לא, עוד... לפי דעתי לא, אבל הם הולכים לפי החזוניש. החזוניש אומר שיש הלכה להצביע. רגע, אבל... אבל יש חולקים. נכון, אבל יש גם גדולים. יש גדולים ספרדים שלא בוחרים ש"ס, האם הם עברו על ככל אשר ירוחה? הרב בן ציון אבא שאול והרב יהודה צדקה מנוחתם. מי מהם לא היו בקלפי? נכון, אז הם לא... אמרו שאסור להצביע. נכון, והם לא עברו על אשר ירוחה. אפילו אם גדול הדור אמר, הם לא עברו. ודאי שלא, ודאי שלא. זכותו של כל אדם להצביע למה שליבו חפץ. נכון, נכון. כבודו יבדוק במחשב, באוצר החוכמה, לפני 60 ו-70 שנה דנו בזה כל גדולי הדור. היה את הוויכוח עם החזון איש, ורוב הרבנים פסקו אז בעניין ההוא שעדיף יותר שלא להצביע. הרבה, לא רק חכם יהודה צדקה וחכם בן ציון, היו מאות רבנים, חלק מהם ספרדים, חלק אשכנזים, שהלכו בדרך הזו, הגאון רבי צדקה חוסיין, הרב מוצפי, רבי דמועלם, עשרות שחתמו על כל הדברים האלה. לי אין את ההעתק הזה, אבל שמעתי שבאוצר החוכמה הכניסו את הכל במחשב. דרך המחשב אתם יכולים לראות מה שיש מבחינה מספרית שמה, הרוב אמרו לא להצביע. כך שהרב צדקה הוא לא היה יחיד. אבל כמו שאמרתי, כבודו יעיין שם, יבדוק את זה לאחד החברים שירשום, יעשה לנו את הרישום בדיוק מי אמר מה. עוד דבר כבוד הרב. כן. אני אמר לי הרב שטיינמן לפני שנה כשאני יצאתי לעניין הזה, זה בגלל לפיד שהחליט להיכנס, וידעתי שהחרדים לא מספיקים בשביל להוריד את גזירת הגיוס. לכן שאלתי, עשיתי סקר ויש לי 8-9 מנדטים לפני שהתחלתי לדבר. בעזרת השם יותר. אמן. בעזרת השם יותר. אמן. והוא אמר לי, אם יש כוח, מצווה להציל. זה אמר לי הרב שטיינמן, לכן פעלתי ויצאתי. יש לך מודעת הקלטה? לא, אין לי הקלטה, זה הרב ליטוביץ, שלחתי אותו נאמן ביתו. אבל הנקודה היא ככה, הוא לא מכחיש את זה. הם ניסו הרי ש"ס לפעול את רב שטיינמן וגם בני ביתו, ניסו להוציא ממנו הכחשה על מה שאני אומר, והם לא הוציאו ממנו. הם כבר ויתרו על זה, זאת אומרת הם יצאו רק כשהוא אומר להצביע ג' אבל הם לא אמרו שמה שאני אומר לא נכון. עכשיו, מכל מקום, אני ודאי שמקיים מצווה. וכשאני אומר לאנשים לבחור כוח להשפיע, אני הולך להביא להמון כיפות שקופות והרבה חילונים שאוהבים אותי כי אני יורד לעם. הכוח הזה הרי בלאו הכי ישרת גם את הדתיים כתוספת. הם לא יכולים להביא את החילונים שאני יכול להביא. בדיוק. אז מה הבעיה? אפילו הם יזלגו אליי 3 מנדטים מש"ס, הם יישארו אצלי, לא אצל החילונים. וממילא אני אשתמש איתם בתוספת של מה שיש לי ורק נועיל לעם ישראל. אז למה להחזיר עטרה ליושנה זה סמכות רק לקבוצה אחת ולא לקבוצה אחרת? עד כאן דברי יצר הטוב. מכאן ואילך, טוב, אני לא צריך לענות, כבודו, מכיר את העולם הזה יותר טוב ממני. ולכן אנחנו ננסה להתמודד גם במגרש שלהם, צריך הרבה סבלנות, בסייעתא דשמיא, ונתתי לכבודו את המידע, אם אין לי עוד איזה דברים מידע משם, כי בינתיים הם לא מזהים אותי שאני לא בצד שלהם. אז בינתיים לא נזהרים ממני. אם לא נזהרים, אם אני אדע משהו, אני מיד אדווח. אני יודע, כבוד הרב. קודם כל, תודה רבה לכבוד הרב. דבר שני, אני יודע שהם החתימו כבר את מועצת החכמים. אמיר קריספל החתים, ואיך קוראים לו, אבי ממרן החתים בבני ברק. ומה שכתוב שם, לפי מה שאמרו לי, שאני יוצא נגד גדולי ישראל, ודבר שני, שאני רוצה להחליף את הרב עובדיה יוסף. ככה הם כותבים בזה. שיכתבו מה שירצו, ואנחנו נתגונן במה שהתורה אמרה. האם אלה שחתמו
האם הרב שלום כהן דיבר עם הרב אמנון? שאל אותו, דיבר איתו? לא. אם הוא לא דיבר איתו, אין לו את הזכות לחתום. אסור לו, שמוע בין אחיכם. זה א' ב' של הלכות דיינים. ולכן, אנחנו נחכה, כשיצאו החתימות האלה לאור, אז אנחנו נעשה את החקירה בדרישה, נשאל את כל הרבנים האלה, נשאל אותם, נחקור אותם, נקליט אותם, ואם הם ידעו שהם לא דיברו עם כבודו, אז נוכל להגיד את האמת. תראו, אלה האנשים אומרים על מה שאמרה התורה. האם אלה גדולי ישראל? נשאל את השאלות הנכונות. השם מברך אותך כבוד הרב. אמן. בבריאות שלמה ואיתנה. אמן. אורך ימים ושנות חיים, בריאים ושלמים ותקינים. ושתזכה לזכות הרבים לעמית תורה כולה. אמן. ושהאמת תצא לאור על ידך. ושתזכה לנחת. ושהקדוש ברוך הוא יעצים את כוחותיך בזכות האמת הזאת שאתה רוצה לעמוד לצידה. אמן ואמן. שיחה שנייה לאחר שיצאו המכתבים השקריים. שלום. שלום כבוד הרב, רפואה שלמה, בריאות והצלחה. קודם כל אני רוצה לומר לרב שהרב כשדיבר איתי בשיחה מוצא שבת כנביא ממש, דבר אחרי דבר התקיים ממש. והם מדברים שטויות עוד. תגיד להם את מה שכתוב בגמרא במסכת שבת בדף נ"ו. שם כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, למה הרגת את אוריה איתי? היה לך גדולו בסנהדרין. גם דוד המלך שהיה גדול הדור, והשם עמו שהלכה בכל מקום, היה צריך גדולו בסנהדרין. דברי הגמרא, שבת נ"ו. וגם עושים משפט צועק, כמו בסוריה. תגיד להם את זה, נראה מה יענו, אם הם גורמים. כבוד הרב, הם אמרו שיש ריטווה, פתאום פוסקים מהריטווה. תגיד להם שדוד המלך היה יותר גדול מהריטווה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, היה לך לדון בסנהדרין. איזה סנהדרין דנו אותנו? בסנהדרין של אסד? משפט צדיק? איפה נשמע? איפה אנחנו חיים? תגיד להם את הנראה שיהיו גורמים שיענו לנו תשובה. אין לא ריטווה ולא שום דבר, שקר וכזב. יש להם את היצר הרע. עוד דבר כבוד הרב, איך אנחנו מתרצים אם אומרים שמרן אומר להצביע ש"ס? האם בן אדם שרוצה להצביע עלי משום הכרת הטוב או מכל סיבה אחרת שהוא חושב שאני יכול להצליח יותר ולהביא תוצאות, האם הוא עובר על דברי מרן? הוא עובר הלכה? מה קורה איתו? כבודו יפגיש להם, אנחנו רוצים להטיב עם עם ישראל לפני התורה האישית. התורה של עם ישראל, ורק בדרך זו נוכל להשפיע של עם ישראל, זה הדבר היחיד, הסיכוי היחיד. כבודו יאמר את הדברים במתק שפתיים, כמו שכבודו יודע, ובעזרת השם נעשה ונצליח בעזרת השם. אני אמרתי תשובה נוספת, הרב ישמע מה אומר. בכבוד. אמרתי, אם שני רבנים, אחד אומר תאכל מעבדת שלי, והשני אומר תאכל מעבדת שלי, בשתי הרמות של הכשרות נגיד שוות, האם הוא עובר עבירה מי שאוכל מעבדת השני? חס ושלום, לא. הוא שאמרתי. עוד דבר כבוד הרב, הרב עוד יספיק להגיד לפני הבחירות משהו בעניין? אני אראה איך אני מרגיש מבחינה פיזית. אם אני אתחזק, די, אני אוכל לדבר. נכון, לרגע הזה אני מאוד מאוד חלש מבחינה פיזית. אתה יודע, אתה יודע... אני אפילו מרותעה, אני ממש מרותעה. אם
שאני חי זה רק בזכות התפילות שלכם. השם ברוך. אם תתחזק, בעזרת השם, אני אוכל. עליי. השם מברך אתכם לאורך ימים ושנים בבריאות שלמה ואיתנה, ושהמחלה תעבור לאסד נשיא סוריה, ואתם תהיו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך. שבת אז רואים שדעתו דעת תורה הייתה שאין חובה בכלל להצביע, הפוך, רוב רבני ספרד בעולם לא הצביעו, התנגדו ואמרו אף שיש מצווה לא להצביע ויש עבירה להצביע, אבל מכל מקום הוא צידד בכוח להשפיע, לא היה בכוחו לפעול כי הוא ידע שיעשו לו את המוות. ואני יכולתי לפרסם את הקלטת הזאת באותו זמן, ואם הייתי מפרסם אותה הייתי מפיל את כל הטיעונים שלהם. אבל שאני אהרוג יהודי בשביל שאני אצליח, חס ושלום, לא עלתה על דעתי. אז הייתי מוכן לבלוע את כל מה שידעתי, לא סיפרתי ולא אמרתי. אבל הערב אנחנו מתחילים. כל מוצא שבת היו מתאספים חכמי הספרדים בירושלים, בלוויין הנודע, איפה שהגיליוטינה נמצאת, ושם היו מוצאים להורג את כל מי שלא מוצא חן בעיניהם. לא היה רב ספרדי בכיר שלא דיבר בגנותי או הטיף לי מוסר. היו כאלה שפריזו על המידה, היו כאלה שזלזלו אבל מסרו מסר כאילו לילד קטן. אז אנחנו נשמע הערב מה אמר עליי הרב מזוז באותם מוצאי שבת, ומה אני עונה לו בעדינות, ממש בעדינות. בבקשה. עכשיו אני עוד אומר דבר אחד, יש לנו חכם אחד, חכם בעיניו, שרוצה לעשות מפלגה על דברים יפים. עכשיו אני עוד אומר דבר אחד, יש לנו חכם אחד, חכם בעיניו, שרוצה לעשות מפלגה על דברים יפים. הרב מזוז, למה אתה אומר יש לנו חכם אחד, חכם בעיניו? התחלת טוב, למה עברת לא טוב? יש לנו חכם, חכם בעיניו, למה אני חכם בעיניי? אם אני עושה את רצון הרב שלי על פי התורה שהוא מבין, רב בגיל 100, גדול הדור, שאומר שאם יש כוח להציל אפילו נפש אחת מישראל, חייב להציל. למה זה חכם בעיניו? אז את מי לשאול, כבוד הרב? את מי לשאול אם לא את גדול הדור, הגדול מכולם? כשעשי מפלגה, אם קורא לחם בשקל. או חולם, חולם, אין דבר כזה בעולם. כבוד הרב, אתה מזלזל באינטליגנציה של האנשים. זה בושה הרי להגיד שקמה מפלגה בשביל למכור לחם בשקל. מה אתה חושב באמת, שאני הלכתי לפתוח מאפייה? הרי אם הייתי רוצה לפתוח מאפייה, היא פותח 100 מאפיות. בשביל זה הלכתי? לחם בשקל? הרי אתם אומרים כל הזמן לדאוג לעניים ולוקחים את הכסף לאנשים פרטיים. על מה נכנסו כולם לכלא בשס?
פעם מחית במישהו מהגנבים של ש"ס שלא עשו לחם בשקל? כאילו 78 מנדטים במילי הלחם, זה סתם דמיון. שכשאני עשיתי לחם בשקל ברמי לוי, אז דאגתם שיחזירו את הכסף מיד וימכרו להם בשבעה שקלים. זה כן בסדר, כבוד הרב? לא לחם בשקל, נכון? וכמה צריך, כבוד אומר? 78 חקים שיהיה לחם בשקל. מאיפה כבודו עשה את החשבון? בגלל שלחם עולה במספר 78? ואם נלך לפי מה שכבודו אומר, אז אולי היה לי השפעה על 78 חברי כנסת שגם הם ירוויחו מלחם בשקל. מה הבעיה? מה הבעיה, כבוד הרב? מה עשית מזה סיפור בלתי אפשרי? וזה היה הסעיף היחידי אצלי במצע. הרי דורעי לקח עכשיו רק שניים מהסעיפים שלי כתנאים שבלעדיהם לא ייכנס לקואליציה. נראה שיעבור קודם את אחוז החסימה, נראה שכבודו יעבור את אחוז החסימה. ומה אתם מציעים, כבוד הרב? מה אתם מציעים? מה אתם מציעים? לשמור על ארץ ישראל. ובאמת ארץ ישראל צריכה שמירה? מה, הקדוש ברוך הוא לא מנהל את העולם? הוא לא יכול לשמור על ארץ ישראל? בעד עכשיו מי שמר? ולמה כבודו עשה עכשיו מפלגה חדשה? למה? מה רע במפלגה הקיימת שהיית בא במשך עשרות שנים? נעמה, בגלל שמרן נפטר? אבל מרן לא דאג לארץ ישראל בשלמותה כמו שכבודו רוצה, אז למה נשארתם שם? בשביל הכיסא, כבוד הרב? בשביל מי? בשביל מה? סתם דמיון, בשביל מה אתה עושה את זה? בשביל מה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה מרוויח מזה? למה אתה אומר בשביל מה אתה עושה את זה? זה לא טוב להאכיל את העניים בשקל? לא הבנתי, מה זה בשביל מה אני עושה את זה? בשביל שכל רעב יוכל לאכול לחם? זה לא טוב? מה לא טוב בזה, כבוד הרב? בשביל מה אני עושה את זה? שאלה מאוד חזקה, בשביל מה אני עושה את זה? בשביל מה? לא, תגיד לי, כבוד הרב, בשביל מה אני עושה את זה? בשביל מה? לפתוח מאפייה, נכון? סתם לפלג, לזרוף אלפי קולות לטמיון, הולכים מכאן, הולכים מכאן. אני מפלג, כבוד הרב? מה עשית עכשיו, כבוד הרב? לא פילגת את ש"ס לשתיים? אמרת בהתחלה שלא, מי שבחר ש"ס יבחר. ידעתי שאתה לא מתכוון. אחר כך מצאת עילה, לומר, הם חזרו בהם, גם אני חוזר בי. ומה עכשיו אתה עושה? מפלג. אולי תקבל שכר על הפרישה כמו על הדרישה, כמו שאתה מציע לי, נאה דורש, נאה מקיים, כבוד הרב? תן לנו דוגמה. תן לנו דוגמה, כבוד הרב. קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. או אולי אתה אומר כמו שאמרו המנהיגים החילונים, מה שרואים מכאן לא רואים משם, ומה שרואים משם לא רואים מכאן. נפלה הזדמנות, אז עושים מפלגה ופילוג. למה לא? למה אתם כן? למה אחרים לא? צריכים להתאחד, כינוס לצדיקים, הנעליים והנעלה עונה. כבוד הרב, שמעתי, כינוס לצדיקים, הנעה להם והנעה לעולם. ומדוע כבודו לא מתכנס, אלא אם כן חושב שש"ס רשעים והם לא צדיקים? מי שומע לי, אתה אומר לו, כשם שכיבדת השכר על הדרישה, תכבד כפלי כפליים שכר על הפרישה. איך אני אשמע לך, כבוד הרב, אם אתה לא מקיים בעצמך מה שאתה אומר לאחרים? ולא עוד, אלא שאחרי שנתיים אתה חוזר על אותה שטות. הוא אומר עוד פעם שאתה שונה ממני, מואבסלם. למה אתה עושה ככה, כבוד הרב? אתה שוב מזלזל באינטליגנציה של אנשים, כבוד הרב? רבי אמנון, עם הכל, איזה שס. אז בשביל מה אתה עושה כל הסתרות האלה? למה לך את זה? בשביל מה? אתה אומר, כבוד הרב, שאמנון יצחק, עם הכל, איזה שס.
אז יש לי חידוש בשבילך, כבוד הרב, גם אני למדתי פעם גימטריה. אתה יודע, כבוד הרב, היה אדם אחד גדול בעם היהודי, קראו לו אברהם אבינו. הבן שלך רוצה צד ימין. דו עמד נמרוד. נמרוד, אם תספור את האותיות שלו, יוצא 300. 300 זה אות שין. שין במילוי, שין ויוד ונון, זה 360 שס. שס זה נמרוד שעמדו נגד אברהם אבינו, שעושה חזרה בתשובה בעם ישראל, כבוד הרב. אתה מבין, כבוד הרב, בגימטריות? גם אני קצת. אולם אתה אומר, כבוד הרב, שאני עושה שרות. אני עושה מה שהרב שלי אמר, כמו שאתה מבקש מהתלמידים שלך לעשות מה שאתה אומר. מה לי ולך שאתה כופה דעתך עליי ומבלבל את הסבור כאילו אני חייב לכם משהו? לא חייב לכם מאומה, כבוד הרב. אתה מחזיר בתשובה? אם אתה החזרת בתשובה 10 אנשים, הרב יחזיר 100. אם אתה החזרת 100, הרב יחזיר 1,000. אם אתה החזרת 1,000, הרב יחזיר 1,000,000. כבוד הרב, הצחקת אותי עם החשבון, שאם אני החזרתי בתשובה, אם החזרתי בתשובה, זה ספק, נכון? שמעת את כל הקלטות שלי כמעט מהראשונה עד האחרונה, ופתאום, אחרי כל השבחים בעשרות השנים, פתאום, אם החזרת בתשובה, אם החזרת בתשובה אחד, הרב החזיר 100. מי הרב? הרב עובדיה יוסף. ואם אתה החזרת 100, הוא החזיר 1,000. ואם החזרת 1,000, הוא החזיר 1,000,000. איך הולך החשבון? אני לא יודע. אבל אני רוצה להבין דבר אחד. איך אתה אומר זה אמת לאמיתה, כשזה שקר גמור לחלוטין? איך אפשר להגיד שקר ולקרוא לו אמת לאמיתה? אז מי יאמין יותר לדברי חכמים? ומי לא יודע את העובדות בשטח? זה כמו שאני אגיד, אם הרב כתב ספר, אני כתבתי 100, ואם הרב כתב 100, אני כתבתי 1,000 ספרים, ואם הרב עובדיה כתב 1,000, אני כתבתי 1,000,000 ספרים, וזה האמת לאמיתה. הבנת, כבוד הרב? ככה אתה אומר, אבל אני חייב ללמד עליך זכות. והזכות שאני מלמד על כבודו שמזלזל בי היא שכבודו התכוון בלי שירגישו לאמת לאמיתה. רק ככה יכול להיות החשבון, שאם אני החזרתי אחד בתשובה אז הרב החזיר 100, ואם אני החזרתי 100 הוא החזיר 1,000. זאת אומרת, כמה מחזיר הרב עובדיה זה תלוי בי. אם החזרתי אחד,
אז הוא חזיר 100, אבל אם לא חזרתי אחד הוא לא חזיר כלום. אז אם החזרתי אחד הוא חזיר 100, ואם החזרתי 100 הוא חזיר 1,000, ואם החזרתי 1,000 הוא חזיר מיליון, אז הכל אני החזרתי, כי אם לא החזרתי אחד לא עשה 100, ואם לא 100, אז זה אמת לאמיתה, כבוד הרב. כן רבותיי, אז זה זו תגובה מינורית לזלזול שהתייחסו אליי כאילו איזה טמבל אחד החליט לעשות מאפייה, למכור לחם, לא מבין מה הוא עושה. אני לא ראיתי שש"ס השכילו לעשות מה שעשה אדם יחיד בלי תקציבי עתק בעם ישראל, להחזיר כמיליון יהודים בתשובה בלי מפלגה. לא ראיתי שמפלגה אחת או כל המפלגות יחדיו עשו מאית מזה, אלפית. אז איך אפשר לזלזל באדם שהצליח כל כך בשביל כלל ישראל, ולא על חשבונם אלא לטובתם? מזה נבנתה ש"ס. הנה עכשיו היא בקושי 4 מנדטים, ספק אם היא תעבור. מה קרה? איפה הגדלות של מר דורעי? איפה הגדלות שלו? איפה כל הכוח שלו? הוא אמר, אם לא אני, ש"ס לא תעבור את אחוז החסימה. כשהוא לא היה, היה להם 11, הוא רק נכנס, הם שואפים לאפס. למה? כי הרבנים עשו טעות, לקחו עבריין מורשע ושמו אותו בראש. עוד נשמע ממנו הערב. עכשיו אני רק רוצה להגיד לכם קוריוז קטן. מה קוריוז הקטן? עכשיו ממש אתמול הרב מזוז דיבר שוב, וכאב לו וחרה לו מאוד שפגעו באלי ישי. מה פגעו באלי ישי? דודי אמר שאלי ישי לא יודע לקרוא בלי ניקוד. ככה הוא העליב אותו ואמר שהוא היה ראש מפלגה 13 שנה בלי לדעת לקרוא עם ניקוד. ועל זה יצא עכשיו הרב מזוז בשצף קצף כנגד דודי, ומכנה אותו, תשמעו תכף איך הוא יודע לחנות. על מה? על מה? לא על שפיכות דמים, מה פתאום? הוא רק אמר על דקדוק. ומה הראיה שהוא כן יודע לקרוא בלי דקדוק? אתם יודעים מה הראיה שהוא כן יודע עם דקדוק? הוא לא קרא לו, בוא תקרא לי פה, הנה, בלי ניקוד, תקרא. לא בחן אותו. הוא אמר, זה פשוט, לא צריך לבחון אותו. אם הוא היה סגן ראש הממשלה, לא יכול להיות שהוא לא יודע לקרוא בלי ניקוד. זה נקרא מסתבר. אז אני מודיע לרב מזוז, שראש הממשלה לא יודע לקרוא בלי ניקוד. ואני אומר גם שהוא לא יודע עם ניקוד. ואני אומר שגם 120 חברי כנסת אולי בודדים יודעים לקרוא עם ניקוד. מאיפה אני יודע? תנו להם לקרוא ספר דניאל עם ניקוד ונראה אם הם יודעים לקרוא עם ניקוד. אבל בואו נשמע מה אמר הרב בדקה אחת. אתה אנחנו כל הזמן מדברים בנחת ואחרים רבים איתנו, מה עשו לך? אחד משותף שבזמנו אני אומר לי אחרים אותו, הוא אומר ברור שפטרנו ועושו שזה, זה לא יודע אפילו לקרוא בלי נכות. אלי ישי יודע לקרוא בלי נכות? אתם מאמינים את הדבר הזה? סגר ראש הממשלה, אני יודע לקרוא בלי נכות, הוא באמת. עכשיו אני אכניס אותו לכיתה א', כיתה ב', שילמה לקרוא בלי נכות, סתם דברים מטילים. יורדים על בן אדם, על חורמה, אבל כל אדם שזה לא נכון, זה שכן, לכן לא להתייחס לזה. אנחנו נכבד כל אדם באשר הוא אדם, כל יהודי באשר הוא יהודי.
כן, אז בסוף הוא אומר שצריך לקרב כל יהודי באשר יהודי. למה אותי לא קרבו? אני אמרו שאני צריך לחזור בתשובה בגלל שהקמתי מפלגה. למה לא אומרים להם שהם צריכים לחזור בתשובה שהקימו מפלגה? אבל בואו אני אספר לכם סיפור מדהים, משהו שיראה עד כמה הדברים הם מדהימים. מעשה שהיה כך היה. היה דין ודברים בין עדת ישראל בנובהרדוק ובין קהילת היהודים בעיר מיר. כמובן, כל אחד בחרה ברב שלה. רבי דוד בעל גליה מסכת, רבה של נובהרדוק, היה טוען מצד קהילתו. רבי דוד רבה של מיר, שהיה גם הוא אחד מגדולי הדור בימים ההם, היה טוען מצד קהילתו הוא. שני הטוענים נכנסו לתוך מסע ומתן של הלכה, כל אחד הראה בכוח תורתו ופלפולו כי הצדק עם עדתו, ולא יכלו לבוא לעמק השווה. החליטו הרבנים, באי כוח שני הצדדים, לנסוע לבולוז'ין, להרצות לפני רבי חיים מבולוז'ין את טענותיהם. רבה של נובהרדוק, שהיה באמת אחד מחריפי דורו, הראה כוחו וחילו לאורייתא, והוכיח מתוך פלפולים עמוקים בשס ופוסקים כי הצדק עם קהילתו. לעומתו רבי דוד רבה של מיר, שהיה מפורסם כאחד הבקיעים בדורו, הוסיף להביא ראיות על גבי ראיות מסוגיות שונות שבתלמוד ומספרי ההלכה של ראשונים ואחרונים, שהדין עם קהילתו. שמע רבי חיים מבולוז'ין את טענותיהם של הרבנים, באי כוח שתי הקהילות, והכריע בדעתו דעת תורה לזכות את מיר ולחייב את נובהרדוק. מאז נשארה טינה בליבו של רבי דוד מנובהרדוק כלפי רבי חיים. בימים ההם בא משולחו הראשון של רבי חיים לנובהרדוק לאסוף כסף בשביל ישיבת וולוז'ין. המשולח רבי מאיר כהן, שהיה איש גדול בתורה וחכם וחוכם, בא כמובן בראשונה לרבי דוד הרב דמטה, כדי שיאשר בכתב ידו תעודותיו ויוסיף נופך משלו על טיב הישיבה והצורך לתמוך בה. רבי דוד נענה לאלתר לבקשתו של המשולח ומסר לו מכתב מלא אהבה וחיבה לישיבת וולוז'ין ותלמידיה. אבל בתוך שיחה עם המשולח התחיל עלה להלל ולשבח את רבי חיים בתור אחד מיחידי סגולה ובני עלייה שבדור ההוא. שמע רבי דוד את דברי המשולח ואמר, כשאני לעצמי אני תמה, במה זכה רבי חיים להתפרסם כל כך בליטה? איפה היא גאונותו שכל כך מכריזים עליה בקולי קולות? זה אמר רבי דוד בגלל שהוא הפסיד בדין אצל רבי חיים. נענה המשולח ואמר, כי מדומני שפרסומו זה בא לו לא רק מפני גאונותו, אלא עוד יותר מפני מידת צדקתו וחסידותו. הרי דוגמה, אני בדרך למסעי לטובת הישיבה מתמהמה קרוב לשנה תמימה. לתקופת השנה כשאני חוזר לוולוז'ין ואני נכנס לביתו של רבי חיים כדי למסור לו דין וחשבון מעבודתי, הוא שואל אותי דבר ראשון, שלומו של כל אחד ואחד מהרבנים מיודעיו ומכריו שנפגשתי איתם במשך שנת נסיעתי, וכשאני מספר לו למשל כי הרב מנובהרדוק חי חיי עוני ומתפרנס בדוחק, מיד רואה אני ומרגיש כי פניו משתנות, ליבו מתכווץ מרוב צער ומתוך הנחת כאב הוא קורא, אוי לו לדור שאני מנהיגו, שאין אני יודע בצערם של תלמידי חכמים במה הם מתפרנסים ואיך הם חיים. שמע רבי דוד את הדברים ובקול חנוק ודמעות אמר, חבל, חבל שנחתי מקום ליצרי הרע להכניס בליבי טינה על גאון צדיק זה. ואומנם רבי חיים הרגיש עוד מקודם כי רבי דוד מצא את עצמו נעליו כשהוא רבי חיים פסק את הדין נגדו, וחיפש שעת כושר לפייס את רבי דוד. עבר זמן קצר אחר פסק הדין, נזדמנו רבי חיים ורבי דוד לפונדק אחד ביום הדשוקה של העיר זלבה, עיר ששימשה שנים רבות למקום כינוס רבנים,
ששקדו על תקנות בני ישראל וצורכיהם. כשנפגש רבי חיים עם רבי דוד, הראה לו אותות של חיבה ועיקר, ותוך כדי שיחה איש עם רעהו מסר לו רבי חיים כך. עבר זמן קצר, כן, כאן במקום של היריד באו שניים לדון לפניי בעניין חמור מסובך בדיני ממונות. אין דעתי כעת פנויה להיכנס לתוך העניין. אם יסכים מר, הרי אני מוכן ומזומן למסור את ברור הסכסוך לידו, ואגב אורחה יקבל דמי פסק הנחוצים להוצאות הדרך. הסכים רבי דוד להצעתו של רבי חיים, ואחרי שבאו בעלי הדין והציעו לפניו את טענותיהם, הוציא רבי דוד את הפסק לטובת אחד מהם. הללו קיבלו עליהם את הדין, שילמו לו 10 אדומים בשכרו. נכנס רבי דוד לחדרו של רבי חיים להודות לו על שמסר את הסכסוך לידו, ורבי חיים ביקש ממנו לספר לו את תוכן המשפט. התחיל רבי דוד להרצות לפניו את טענותיהם של שני הצדדים, וסיפר לו על הפסק דין שהוציא, הסביר לו גם את טעמו ונימוקו. שמע רבי חיים את דברי רבי דוד בכובד ראש, ישב והרהר שעה קלה, ואחרי כן עמד על רגליו, ניגש רבי דוד, הניח ידו על שכמו ואמר לו מתוך חיבה, יפה דן מר, בצדק זיקת הזכאי וחייב את החייב, והנימוקים צודקים. אבל יאמר לי רבי דוד, יש דיסטורשן, כלום לא יכולנו להשתמש בנימוקיו אלה גם בנוגע לאותו פסק דין שהיה בין נוברדוק ובין מיר, ולהצדיק על פיהם את מיר? הרהר רבי דוד רגעים אחדים, קפץ וצמח בקול, הצדק עם כבודו, בדינו היה דין אמת לאמיתו, אני מבקש סליחה על התינה שהייתה כבושה בליבי נגדו. החזיר לו רבי חיים, אספר למר מעשה ששמעתי מפי זקני חכמי וילנה. רבי שבתאי הכהן, בעל השח, שפתי כהן על יורי דעה וחושן משפט, היה לו סכסוך בדיני ממונות עם אחד מנכבדי וילנה, והוא ובעל דינו הסכימו שניהם להגיש את עצומותיהם לפני אחד מגדולי הדור היושב בעיר רחוקה מוילנה, שאינו מכיר כלל את השח. נתנו עיניהם ברבי אברהם אבא, רבה של נובהרדוק בימים ההם, שהיה מפורסם לגאון וצדיק. יש דיסטורשן. טרם שנסעו לעמוד לדין לפניו, עבר רבי שבתאי בעל השח על כל אותן הסוגיות בתלמוד ופסקי ההלכות ברמב״ם, טור שולחן ערוך, ויש להם נגיעה ישירה או בלתי ישירה למשפט. בא לידי הסכמה שהצדק איתו, ובוודאי הוא יזכה במשפט. כשבאו והציעו את טענותיהם לפני רבי אברהם הבא, ירד הרב לתוך עומקה של הלכה זו, והוציא פסק דין לחייב את השח ולזכות את הצד שכנגד. השח נדהם לשמוע פסק דין זה, לפי דעתו לא כהלכה, ודרש מאת הרב הפוסק, תאמר לי מאיזה טעם דנת אותי לחובה. ניגש הרב אל ארון הספרים, הוציא משם את ספרו של השח, שפתי כהן לחושן משפט, שלפני שנה בערך יצא לאור, דפדף בו, והראה לשח כי יסד את פסק דינו על סברתו של הספר החדש, במקום אחד בלכות טוען ונטען. עיין השח בדברי עצמו, וראה שהצדק עם רבי אברהם הבא, גילה לו את שמו לפני הרב וקרא ואמר, כמה גדולים דברי החכמים שאמרו בשבת קופיות ת', אין אדם רואה חובה לעצמו. אתם שומעים? יושבים אנשים שמקימים מפלגות ודנים אחרים למה להם אסור. אתם תראו חובה לעצמכם? אתם תוכלו להוציא דין אמת? השח בעצמו נגד פסק שלו בספרו.
לא יכול היה להבחין כמה משוחד. לא סיימנו, רבי חיים סיים את דבריו ואמר כך: ידידי רבי דוד, גם מר בתור ריבו של נוברדוק לא היה יכול לראות איזה צד של חובה לעיר שהיא כולה שלו. עברו ימים ושנים, רבי חיים מוולוז'ין הלך לעולמו. לנוברדוק נזדמן אחד מאלה בעלי הדין שיצא זכאי בדינו על ידי רבי דוד בעיר זלווה. נכנס האיש לביתו של רבי דוד לקבל את פניו לשאול בשלומו. הכיר אותו רבי דוד ושאל אותו: האם הצד השני שיצא חייב בדין ציית וקיבל עליו את הדין? חייך עליו ואמר: רבי, עכשיו יש לי רשות לספר את האמת כמו שהיא. הסכסוך שהיה ביני ובין חברי לא היה ולא נברא. שנינו למדנו בוולוז'ין. פעם אחת לפני שיצא רבי חיים מוולוז'ין ליריד של זלווה, ביקש מאיתנו שנשים את עצמנו כאילו אנו בעלי דין, שם בפינו את הטענות, נתן לנו כסף להוצאות הדרך וגם מסר לנו 10 אדומים בשביל פסק הדין. הנחה עמוקה התפרצה מתוך ליבו של רבי דוד ואמר: אמנם לא רק גאון רבי חיים אלא גם צדיק וחסיד היה רבי חיים בכל דרכיו ומעשיו, ואנוכי לא ידעתי. אתם שומעים מה עשה רבי חיים? עשה דין ודברים בין שניים שידונו לפניו, שיצא הפסק כמו שפסקו נגדו בזמנו, ומתוך הפסק שהוא יפסוק כי הוא לא מנוגע עכשיו ולא משוחד, יוציא פסק דין אמת, ואז יתברר לו שהוא טעה בחשדותיו כנגדו בפעם הקודמת, וגם סייע לו שיהיה לו פרנוסה כי הוא שמע שהמצב שלו קשה. איי איי איי, אם היו יושבים החכמים ודנים לפני, רציתי, אמרתי שאני לא אצא נגד ש"ס, אמרתי שאני מוכן לתנאים של הרב בעדני אפילו שאני לא חייב, הסכמתי לכל, אבל שחטו אותי בכיכר העיר. לא עזר שום דבר, רק תבטל את המפלגה. אבל השמצות שאני עברתי, אני חושב שאף אחד לא עבר. אז אני רוצה להגיד לכם רק מה אומר הרב עובדיה יוסף על מי שיוצא נגד רב בזמן הבחירות. אומר הרב עובדיה יוסף מנוחתו עדן ביבי עומר, חלק יורד דעה, חלק א', סימן י' ח', פסקה י' א', וכבוד התורה ירד פלאים, ובפרט על ידי המפלגות אשר כל חלקה טובה הכאיבו, וכל רב שהוא צריך להצטרף לאיזה מפלגה, מאיזה אונס וכדומה, קנאים פוגעים בו ויעפרו בעפר לעומתו, ואסתר יסתירו פניהם את תורתו וחוכמתו, וכאילו קטיל קנה באגמהו. ובעוונותינו הרבים הותרה רצועה לבזות תלמיד חכם, וזה פוסל דיינו של זה וזה פוסל דיינו של זה, ולא השגיחו בדברי ריבותינו זיכרונם לברכה, שמאוד החמירו בעוון זה שבגללו חרבה ירושלים. וכן אמרו חכמים: אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערר אחריו ביום, שבוודאי עשה תשובה. אז אם חשבו שעשיתי איזה עבירה, דברו איתי. וגם אם עברתי עבירה, אז בטח חזרתי בלילה, לא? והמבזה תלמיד חכם נקרא אפיקורוס, או מגלה פנים בתורה שלו כהלכה, ואין לו חלק לעולם הבא. סנדרין צדיק ת', וכן 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא, כולם מתו מפסח עד פרוס עצרת מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, ותסמרנה שערות הראש. ואשר על כן, בוודאי שמן הראוי לנהוג כל בתר איפקה, לכבד תלמיד חכם ככל האפשר,
ויהיה כנגד המשחיתים וכדאם רינן. אני לא רוצה להגיד מה הוא אמר פה, תראו את זה שם בפנים. והנמשל שמאחר שאתה תלמיד חכם, אל תזלזל בחכמים בפני ההמון, גם אם כבודך ייזל וירד בעיניהם, דברי הבן יהוידע. ולפי עניות דתי, דעתי, מסכם הרב עובדיה זכר צדיק וברכה, אפילו רב לתלמיד גמור, כלשהו בסוג תלמיד חכם, מן הראוי לכבדו לפני ההמון בזמן הזה, ולחלוק לו כבוד. וכמו שאמר הרמב״ם, כשם שהתלמידים חייבים בכבוד הרב, כך הרב צריך לכבד את תלמידיו ולקרבן. כך אמרו חכמים, יהי כבוד תלמידך חביב עליך כשלך. ונכון גם כן, שלא יקראנו בשמו בלא שום תואר. נלחמו שלא לכנות אותי בשם. וכיוצא בזה ראיתי בספר פלא יועץ, שאפילו חכם גדול ראוי לחלוק כבוד אפילו לתלמיד מתחיל, כדי שממנו יראו וכן יעשו לחבב את התורה על עומדיה. בכל שכן שתלמידי חכמים צריכים לעמוד זה בפני זה ולנהוג כבוד ביניהם. בזמננו שאפילו התלמיד לומד עוד מפי סופרים וספרים, ויכול להיות תלמיד חכם המחכים את ריבו. אם כן, אלה דברי הרב עובדיה יוסף, והם עברו על כולם. עכשיו אפשר? שומעים? אז הסיפור פה הוא שמגיעים 14 דונם לרב בובליל מפרדס חנה, שם הרבנים המקומיים לא נותנים לו לקבל את זה, הוא נלחם איתם במשפטים, הוא זכה, הם לבית דין לא הסכימו לבוא, נתנו לו אישור ללכת לבית משפט, בבית משפט הוא זכה, גם לא רצו לקיים את הפסק דין, זה נגרר הרבה שנים וכו' וכו'. פתאום הגיעה התערבות מצד הרב יצחק יוסף הרשלץ, שאחד מבני הבית עוזר שלו קיבל לשון הרע מפיו לפי דברי הרב בובליל, והפעיל לחצים שלא לקיים את הפסק דין. אז הוא הלך לרב מעדני ולרב מאיה, והם אמרו לו שיזמין אותו לבית דין. ואז הזמין אותו לבית דין של הרב שרגה, והרב שרגה הזמין את הרב הראשון לציון לדין, והוא לא הסכים לבוא, וגער בו ואמר לו שאם הוא יזמין אותו הוא יפגע במעמדו לפי דברי הרב בובליל. ואז מקבל הרב בעדני והרב מאיה איומים מדור רעי, איך הם שינו מכתב שהם חתמו עליו קודם וחזרו בהם, איך הם עשו כזה דבר, כיוון שהראשון לציון הוא יותר מבית דין ולכן הוא לא רוצה לבוא, ושהם יחזרו בהם מכל הדבר. אז הרב מאיה אמר שהוא מוכן לבוא לבגץ בשביל להעיד, ברב בעדני כועס וגוער איך עשה לו את זה דור רעי וכו'. בקיצור, מי ששולט במועצת ומי שצועק עליהם בחוצפה של בריון שכונתי, זה דור רעי. לכן יש שיר שקוראים לו אוי לך שס, אוי לך שס, ובו מתגוללת כל הפרשייה של דור רעי. אז נסיים עם השיר ונבין בעצם מה שיש לפנינו. תודה לכם על ההאזנה.
כן, למי שלא יודע, זה הילד הנקרא אמנון יצחק, הוא בן 3 שנים. תוריד מיוטיוב, נו, תוריד מיוטיוב. תוריד את השיר מיוטיוב. אוי לך שעה. כן, תגיד. תורו. איזו תתרו לשעה. לטלטל. עוד הפעם. עוד הפעם. מה זה עוד הפעם? תתרו. לפני מנהיגורל כלתכתב אתה זה לוחם שרותי אתה זה בור אתה זה נוי המנני חוגחו. יפה, יפה מאוד. יופי, תזכה להיות צדיק, תלמיד חכם, וירא שמיים. תודה. מיוטיוב, תוריד את השיר. מה? כך, תן לי אמא. אני מברך את כל הציבור הקדוש שיזכו לכל מיני דמתיו, בריאות, הצלחה. שבוע לפני הבחירות אני אגיד מה לעשות, מי שירצה לשמוע, ישמע. שבוע לפני יש לי חשבון, למה? יש לי חשבון. אבל בעזרת השם יתברך, שהשם יזכה אתכם לעלות בתורה, ביראת שמיים, להידבק בצדיקי אמת, לדעת לברר את האמת, לברור את הפסולת, לדעת אחרי מי ללכת, לא להאמין לשמועות זולות. תודה. ובעזרת השם יתברך, אני מקווה שאחרי הבחירות האלה סוף סוף עם ישראל אולי יסכין להתחבר יחדיו. בבקשה. לרדת, לרדת. שמרן בראשנו ומניב אז גדל עמונה ונפלה עטרת ראשנו בראשם עבריין מורשע ברור כי ממנו לא תבשע תפארת ספרד הענבה משפלת בגדול בעלי הגאווה אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זנו עלינו פס, איך נוחשת לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה, אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זנו עלינו פס, איך נוחשת לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה, איך נוחשת לכבוד העדה, שקר דק, שקר גס, בכל נחלול לכל אונס בורעי את מרן אנס, הסכם אוסלו שם דרפס שקרן גנב וגם רשע, נפסק מרן דינו מורשע מה יאמר מקבל השוחד אין כמוני גם לא אחד אוי לך שס אוי לך שס איך זה זמת עלינו פס איך לוחש לכבוד העדה עד נחלק בין דלדה אוי לך שס אוי לך שס איך זה זמת עלינו פס איך לוחש לכבוד העדה עד נחלק בין דלדה איך לוחש לכבוד העדה מילה שלו שווה אוויר
שלי.